מדיטציה של יצירת שפע והגשמת המטרה של קניית דירה. עצמי עיניים והרגעי, שבי בנינוחות, קחי נשימה עמוקה ושחררי בקול רם, נשפי בקול רם. תאנחי ותוציאי בקול, שחררי והרגישי הקלה. חזרי על כך 3 פעמים. קחי נשימה עמוקה והעלי אנרגיה ממרכז כדור הארץ, מבטן האדמה. העלי אותה לאט לאט בכל חלקי הגוף. אנרגיה זהובה, רכה ונעימה, שעוברת בכל תא ותא בגוף. עולה דרך כפות הרגליים, לאורך השוקיים, הירכיים, עמוד השדרה, ומתעכבת באזור הלב, עוטפת אותו באהבה ומקיפה את כל הסביבה שלך. דמייני את עצמך עומדת בחוף הים, שמש חמימה ברקיע, כפות הרגליים שלך נוגעות בחול הרך, שעת שקיעה, ואת מסתכלת לעבר האופק הרחוק, לנקודה הכי רחוקה, נקודת האופק הרחוקה שבה מתחבר קו הרקיע עם קו המים. ואת שומעת גם את רחש הגלים שמגיעים מרחוק לחוף, המים בצבע ירוק חלחל, והכל שקט ורגוע. חשבי עכשיו על מטרות שאת רוצה להגשים שנה מהיום, ספטמבר 2017. חשבי ספציפית על בית חדש, על דירה חדשה, על קניית דירה משלך, דירה שהיא שלך, חלום שאת מגשימה ספטמבר 2017. ועוד מעט תנועי בזמן לכיוון העתיד, העתיד שלך. לכל אחת יש את הדרך האופיינית לה לדמיין דברים. יש שמרגישות ויש שרואות תמונות, והדרך שלך היא דרך מצוינת. ההווה שלך הולך ומתרחק, ואת נכנסת לאזור שהמראות והרגשות והקולות שונים. אפשרי לתת המודע שלך להגיע עד לנקודה בה הגשמת את המטרות שלך, את המטרות שיצרת, את המטרה של קניית הדירה. כאן, בנקודה הזו, אני מזמינה אותך לדמיין שנפתח מסך, כמו מסך קולנוע, בו את יכולה לראות ממש את עצמך באותה נקודה עתידית, ולראות את מי שאת. תוכלי גם לבדוק כיצד את נראית, היכן את נמצאת. אולי יש עוד אנשים או קולות בסביבה שאומרים לך שאת הגשמת את המטרה שלך של קניית דירה. תהפכי את התמונות ואת הדמויות לברורות יותר, בדיוק המתאים לך. תוכלי להגדיל את התמונות ולהעצים אותן. הוסיפי מוזיקה שמתאימה להצלחה שלך ולהגשמת המטרה. וכשכל השמחה הזאת מתעצמת, דמייני שאת קופצת לתוך הסרט הזה, לתוך הדמות שלך, ואת נכנסת לדמות שלך בעתיד. את מתמזגת איתה. תחושי,
תשמעי ותחווי את ההצלחה שלך. כן, עשית את זה. כן, הצלחת. כן, מימשת את המטרה שלך לקנות דירה. כן, מימשת את המטרה לקנות דירה שרצית. איזה תחושות נפלאות עוטפות אותך. תחושת ביטחון. כן, אני יכולה. כן, אני הוכחתי לעצמי. כן, אני אדם מצליח. כן, אני אישה מצליחה. כן, אני מגשימה את מטרותיי. קחי לך את הזמן שלך להרגיש את העתיד שלך. תוכלי להפעיל עוגן, שזה סימן שתמיד שכשתפעילי אותו, את תדעי שאת בנקודה של הצלחה. אולי סימן של יש, אולי קיבוץ האצבעות בידיים. תמיד כשתפעילי את העוגן, תרגישי ותזכרי שאת מקיימת את ההבטחות שלך ואת מצליחה. תבדקי מה אומרים האנשים שמסביבך ואיך הם מביעים את הערכה ואת הגאווה על מי שאת. אני מזמינה אותך כעת לצאת מהדמות העתידית שלך במסך, להביט עליה, עלייך, מצליחה ומגשימה את כל המטרות שרצית. זה העתיד שלך, זה מי שאת. הצלחת לקנות דירה. הצלחת להגשים את המטרה שלך לקנות דירה. כעת אני מזמינה אותך לנוע בחזרה מהעתיד לכיוון ההווה. ובזמן שאת נעה לכיוון ההווה, תת המודע שלך יעבור על כל אותן הפעולות שנקטת כדי להגיע לעתיד שלך, בכדי ללמוד טוב יותר מה נכון לעשות, איך כדאי לעשות, ואיך להפוך זאת למוצלח יותר, איך להפוך את קניית הדירה ואת התהליך לתהליך מוצלח יותר. דמייני את עצמך בתחנות ביניים שהובילו אותך להגשמה ולהצלחה, ולבחון מה עשית, כיצד פעלת. את יצרת הצלחה גדולה של העבר, של העתיד. כן, כך יהיה לך קל יותר לנקוט פעולות מזמן ההווה, כעת, לכיוון העתיד, לכיוון העתיד שלך, שכבר ידוע לך. כעת, כשאת בנקודת ההווה, את חשה שזה הולך ומתחזק מיום ליום, מין תחושת ביטחון וודאות עמוקה, שיש לך את כל המשאבים והכוחות להשיג את כל המטרות שקבעת, את המטרה של קניית דירה לעצמך, כי זה מי שאת, מצליחה, מגשימה. והמילים הללו ממלאות והופכות אותך לחלק מכל תא ותא בגוף שלך. את אישה מצליחה, מגשימה את המטרה שלך. את אישה מצליחה שהגשמת לקנות דירה. ועם הידיעה הזאת, ותובנות נוספות שעוד יתבהרו לך בעתיד, עם תחושות של עוצמה, כוח ורגיעה, יש לך עתיד נפלא. יש לך עתיד נפלא בדירה שקנית, ובכל תחום שתבחרי להגשים, ובכל תחום שתרצי להגשים את המטרות שלך. ועוד מעט נחזור לכאן ועכשיו. אמרי בלב שלך, משהו נפלא מתרחש כעת. משהו נפלא עומד להתרחש. משהו נפלא מתרחש כעת. משהו נפלא עומד להתרחש. הרגישי את האנרגיה ותחווי את הרגע. זה הרגע שלך.
את השפע. את חלק מהבריאה, מהיקום. את קסם הבריאה. ובכל פעם שתרצי לחזור למקום הנפלא הזה והקסום, תוכלי תמיד להפעיל את העוגן שלך. לאט לאט, כל אחת בקצב שלה, תוכלי לחזור לכאן ועכשיו. תוכלי לפקוח עיניים לאט לאט. אני מברכת אותך. ברוכה תהיי. שנה טובה, שנה של הצלחה, שנה של הגשמה. אמן ואמן.